עיתון, אני מנהלת קליניקה שנקראת בי-מטריקס בראשון לציון. מה שאנחנו עושים בקליניקה זה בעצם טיפולים מתקדמים לפנים ולגוף. אני אתן קצת רקע על עצמי, אני קוסמטיקאית ומדריכה קלינית מעל לעשור. יש לי ידע, הכשרות והסמכות ארציות ובינלאומיות. הכשרתי גם המון המון קליניקות של קוסמטיקאיות ורופאים על טכנולוגיות בעצם במכשור רפואי אסתטי, על מעל 20-25 מכשירים שקיימים היום בשוק. ומה שאני מציגה לכם בעצם בקליניקה שלי זה מגוון פתרונות לאור, בין הסרת שיער בלייזר, שזה לייזר בפיקוח רפואי, הזרקות של בוטוקס וחומצה הליאונית על ידי רופא מוסמך, מיצוק הגוף, מיצוק הפנים, מיצוק הצוואר, הידיים, כל אזור שבעצם מפריע לכם, שאתם מרגישות שאתם רוצות למצק, אני בעצם יכולה לעשות את זה בעזרת מכשור. טיפולים בחידוש אור, סימני מתיחה, מתיחת בטן לא ניתוח, טיפולים לשומן עיקש, לצלולית ברמה מסוימת. כמובן שכל הטיפולים נעשים לאחר אבחון ותשאול מקצועי ותיאום ציפיות מלא לגבי מה שאתם רוצות להשיג בסדרה. אני אראה לכם פשוט איך זה עובד. יש לי את הטיפול הזה, שזה בעצם לייזר בעל שתי אורכי גל, של 755 ו-810, מה שזה בעצם אומר לכן, הלקוחות, שאפשר בעצם לטפל בסערה גסה עד פלומתית. זה יתרון מאוד מאוד גדול במכשירים היום, שבאמת אפשר לטפל בכל סוגי הסערה, למעט כמובן לבנה וג'ינג'ית, סערה שאין לה פיגמנט, כי אין בעצם מה שיוליך את הקרן לתוך האור. יש את הטיפול הזה. זה טיפול שנקרא פורמה, זה בעצם גלי רדיו ביפולריים שהמטרה שלהם לחמם בצורה דרמלית מאוד עמוקה את האור וליצור ייצור של קולגן. קולגן הוא בעצם הקפיץ שאחראי על הגמישות ועל האור שלנו. יש לי את אותו טיפול גם לגוף, בידית שהיא בעצם יותר גדולה, מיועדת למשטחים הרבה יותר גדולים כמו בטן, כמו ירחיים, זרועות, ישבן. אז זה לגבי זה. זה בעצם טיפול של חידוש אור באמצעות טיפים של מחטים, שמה שמוצאים בעצם פילינג טכנולוגי עד 2.5 מילימטר בתוך האור. זה מה שמטפל בכל הסימני מתיחה, כל הרפיון העמוק. זה בעצם טיפול שהוא לא זול, אלא יחד עם זאת עם תוצאות שאין דברים כאלה, אתם מוזמנות להיכנס. יש את הטיפול הזה, שזה בעצם עובד על פיגמנטציה ונימי דם. כל הכתמים שיש על האור, זה מטפל בצורה מצוינת, באמצעות טכנולוגיה של IPL. IPL היא קרן אור, שמחפשת בעצם את הצבע של המלנין, של מה שבעצם צובע את הכתמים של האור שלנו. ויש טיפול נוסף. זה טיפול שבעצם עובד על שומן עיקש וצלולית. מה שבעצם קורה, האור נמשך פה דרך ואקום ברמה בטיחותית מאוד מאוד גבוהה, ואז בעצם יורה אנרגיה חשמלית כדי ליצור את הניקוי שעוטף את תאי השומן שלנו. תאי השומן שלנו בעצם מתנפחים בגלל שאין מטאבוליזם לאזור, והאזור לא מסחרן את עצמו כמו שצריך, ואז יש בעצם שומן שמצטבר שנתקע על האור שלנו, שלא משנה כמה אימונים אנחנו עושים, לא משנה התזונה שאנחנו אוכלים, אז זה בעצם נתקע שם וזה לא זז. אז הטיפול הזה בעצם פותר את הבעיה הזאת. וכמובן, טיפול הפנים, מזותרפיה, הזרקות, השמיים הם הגבול. אז אני מזמינה אותך ומזמינה אותך להמליץ עליי, על קליניקת בי-מטריקס, קליניקה עם תוצאות. ואני פה, נעים מאוד.